הסמודה שיש בכולל בוסטון, אין בשום כולל. ההספק שאנחנו צריכים להספיק כל יום דף, כמו רש"י טויספס. זה 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, 30 יום בחודש, 365 יום בשנה. היום שלי ושל בני ביתי מסתובב סביב הכולל. יש תירה בין התנועים ועם בריירה. איפה טויסס מדבר על עניין של בריירה? המחלוקת דנים בעניין הזה. יש טויס בעירובין בפי ימי, ששואל, גם תנועה, ששסתיר מרמר על המר, שהמר מצד אחד הוא סובר עם בריירה בשתי לוגים, ובחומש וחצי חומש ובחוידס, אז שם המר סובר שמסתפקלים, יש בריירה או אין בריירה. יפה מאוד. יש טייס האלה נמצאים, טייס ביום מנוני, מסוג יחוב ד', גיטי יחוב ד', ואירו מלמדו, ויש שם בטייס כמה רעיונות, איך לתרץ את זה, או שיש את זה בין תולי ועשה עצמה יותר לסחיירים, ומבר את דבורו בתחילה. לפני מועד. מה זה גודל ודויפק? אז רש"י בשבס היה בהמשך שאומר שגודל ודויפק זה הדף שמעל הקהילות והדויפק זה מה שבצדדים. ושיטת הטויס שזה שהדויפק זה הסימן, ציון המצבה ששמים אבן מאוד גדולה על הקבר לציין איפה נמצא הקבר. הטויס הזה נמצא, יש בסדר זרועים בברוכס דף חוף, בסדר מויד, יש את זה טויס שאומר טויס לשבס דף חוף נמבייס, טויס זה נמצא גם בסדר נושים בקסובס דף ד', מסלנדרי דף מזין, עכשיו טויס פסוק דף חוף ג' מביא רק צ'יטס רש"י. מוידיק. אתם קריאים אודם. איפה טויס מדבר על העניין הזה? אתם קריאים אודם. טויס בכמה דף המתחייס, מביא את העניין וחלק בין אודום לאודום. ויש טויסס גם נוזים. שיטס רב שמן, זה שיטס רב שמן. כן. אתם קוראים אודום ואודום. אז למעשה יש סתירה מזה שהגמור מביאה שהשהיה סויסם אודום וחי. והגמור אומרת, מביאים כאלה מסוים לא נאמר, רק אודום, שאפילו גוי שיש בויסיק בתוירו, אז גם כן מקבל שכר. רואים שגם גוי נקרא אודום. כן. אז יש מתארת בין אודום לאודום, והטס נמצא בבובקאמי, למתחייס א', וביבומס סמך א', ובנוזיר, סלדרי נוזרים, ויש בטויס גם כן שאם זה ליד באימו, אז הוא גם מבדיקו עם פרים אודום, וגם בני אודום זה גם מבדיק חורים. מוידיק. התיאור של טייסס הזה שהוא אמר שזה כתוב ליד באימה, הוא מוזכר גם בקריסס, תבור מבייס. אכילה גאצה שמו אכילה. ואיפה מדברים על זה טייסס? יש טייס על זה בפסוחים, ביומל, בנוזר, שטייס מחלק בין אכילה שבאדם עדיין תאב לאכול, לבין אכילה שכבר קשה לו מאוד לאכול. אז אכילה כזאת באמת לא נקראת אכילה לגמרי, אבל אכילה ש... איפה אמרת, איפה טייסס זה? זה בבקם עם קופיות, פסוחים קוף זין. פסוחים זין לגב האכילה באפיקוימן שם. כן. זה איפה מזכר ש"ס, העניין השבח של שינן בקייס בתלמוד. הגמור בקייסס, בראשון בדף A, מדברת על זה שקודם מגרס ועוד המזבח, והסוגיה הזאת מובאת גם כן באויריאס. יש גמור בקידוש עם למד א', אולי בלמד, שיננתום, שלא דיבר יותר גמור לפיך, אודום, אל תיגמגל, נתאמר אלא מאוד למיד. יש סוגיה שלמה באירובי למד כל יום על מספחו. יותר צריכים להיות כמו שרשרת שנמצאת על צוואר תמיד. נו, אז אתם מקיימים את זה, ללמוד ללמד לשמור לעשות, אתם מקיימים את זה ממש כתשינן הבקיס, בכל הש"ס, בכל המקומות, ההקף, מועדיק. אז חוס, הכל הסוטוי גדול לו, זה הכל, אני רוצה להגיד,
90% מזה זה מכולל ש"ס בוסטון. אנחנו פה כבר 15 שנה, והרבע שם בדרגה בו, הראש כולל, זה נותן לנו את האפשרות ואת החשק, וכל השבוע שלנו, השנה שלנו מסביב לזה, בזכות הכולל. בפרט מכל התוכניות שיש בכולל, שכל דף ליום, מבחנים שנבחנים. מבחנים זה מה שמייצב את האברכים, לדעת את הגמורה בלי פשרות. אשרינו שזכינו. כולל בוסטון, אפשר להגדיר את זה במילה אחת, זה אוי לו מה זה. אני חושב שכולל בוסטון זה מקום שאחרי שנכנסים לזה, זה מקום שאי אפשר לעזור. אחד הדברים שאני מרגיש שזה רק בזכות הכולל, שאחרי שאני לומד את זה כל כך טוב, פה בכולל, במבחנים, הדף הזה, לא רק בגמורה. הכל רק בזכות הכולל, ובפרט שהראש כולל לומד מעל כולם, וכל כך דואג לכל אחד במסירות. אני מרגיש שאני לא מסוגל לעזוב, אני עברתי הרבה כוללים לפני צהריים, אחרי צהריים אני מרגיש שאני רוצה להישאר עוד ועוד ועוד. ואני ברוך השם, אני מודה להרימו שם שזכיתי בכולל המיוחד הזה. אני חושב שהכולל פה משנה לא רק את בית"ר. כל העולם אחרי צהריים, אחרי 3.5 שעות האלה נהיה עולם אחר, עולם מחודש. הגבעת דגזך. אשרינו שזכינו. לדעתי, הייחודיות של הכולל הנפלא הזה, הם מוקם תורה אמיתי. כל יום יש דף, כל יום יש מבחן, ממש אווירה של לימוד, כל תורה. ממש גן עדן בעולם הזה. על התיקון לזה אפשר להגיד, אשרינו ששמנו חלקנו מיושבי בית המדרש, ואשרי כל מי שמסייע המפעל הקדוש הזה. מסתובב פה, אני מרגיש שאני מסתובב בסביבה של תלמידי חכמים. כל האברכים קביעו דף אחרי דף, יום אחרי יום. רוסה אמר לי, שמת לב שפה בכולל אף אחד לא מתרומם, אין זמן להסתובב, חייבים להספיק דף, יש דף שלם, אחר כך יש סיכום. התיאוריה נהפכת לשלך. אלה השם ששם חלקי יושבי בית המדרש בוסטון. הכולל הזה לא צריך שום מילים כדי להסביר מה זה הכולל. מי שרוצה, צריך פשוט לעבור ברחוב, להיכנס ולהציץ, ולראות מה זה אומר עמל התורה ואהבת התורה שהולכים שלובי ידיים. תמיד נכנסים כל תורה, יש מוקם תורה, דברים מיוחדים, אני לא מכיר עוד כולל כזה, צריך פשוט לבוא ולראות. אפשר בדרך כלל רק על ידי לימוד כל הש"ס, וזה מה שקורה פה בכולל. אשרי מי שזוכה ללמוד, אשרי מי שזוכה לסיים. נכנס פה לכולל ויודע שמוטל עליו לגמור את הדף, אז לפעמים זה נכנסים וזה קשה, אבל כשיוצאים באמת מרגישים משהו אחר, יוצאים מהרחוב, מגיעים הביתה, זה משפיע על כל הסביבה והאווירה, וזה פשוט משנה את כל היום, ושנזכה לה להמשיך לשבת באור של תורה, לא יחיום ושונים. לי כולל בוסטון זה במילה אחת, שטייגן. תענוג, אוי לו מה זה. פשוט ליהנות, להיכנס פה לכולל, אחד שמסתכל מהצד, נכנס לכולל, וואו, יש פה משהו מיוחד, יש פה אווירה, ממש אווירה של מה זה. 3.5 שעות האלה בצהריים, כל יום בצהריים, וגם התוספת של החזור שיש בסוף היום ובסוף השבוע, והמבחנים, הם עזרו לי בעצם לדעת, ללמוד ולדעת, ולהרגיש בבית. עוברי אורח שעוברים ברחוב יעידו על הרעם שנשמע שבוקע מחלונות הבית המדרש, אבל ההרגשה, המילוי והסיפוק שיוצאים, שכל אברך יוצא בשעה 7 בסוף הסיידר, יכול להעיד רק מי שיושב בבית המדרש ויחד עם כולם. אי אפשר לתאר את ההרגשה הזאת. אני חושב שאחד מהדברים המיוחדים של הכולל שמדובר בריכוז של אברכים איכותיים שלא נמצא בהרבה מקומות. זה מדובר בכולל שבשביל להצליח במטלות הכולל צריך למלא את כל סדרי הכולל, לגמרי להיות התמדה והרבה מעבר לשעות הכולל ולהצליח במבחנים, ולכן מטבע הדברים מגיעים פה אברכים מאוד מיוחדים אישית ממעמד שבחרו להשקיע את כל החיים שלהם בתורה. וזה גורם לך שגם אם אתה לא מרגיש טוב ויש לך מיליון תירוצים, אתה אומר לעצמך לא, אני אגיע. למה? כי אם אני לא אעשה את ההספק למחרת, זה יפול עליי וזה לא יברח. Heute gemietet schwach, aber Kinder in Keulen, in Vituri, mit der Tuberk, mit der Blatt, das Mude, ist der Mechai, durch das Keulen steht auf dem Kopf. Alle Mund lernt mit der Blatt, der Gapat, der Espek, der Sipik, אין לו יח בראיה בשום מקום בעולם. גם שיש הרבה סדרים, הרבה סוגי לימוד, אבל התמידיות של ללמוד כל יום אותו דף גמרא בהמשך ובשמחה ובחדווה, זה נותן לנו את הכוח להמשיך לשוט בים התורה. הייחודיות של הכולל שאין כמו הכולל הזה, לא רק בבית"ר, בכל הארץ אין כזה כולל. הסיפוק הלא רגיל שיש פה לאברך שמגיע, לומדים את הדף של אותו יום, המבחנים היומיים, השבועיים, החודשים והכותרת שיש פה, זה משהו לא רגיל,
של ההספק המחייב, החזורס והמבחנים. זה עושה מצב שלא משנה תחילת זמן, סוף זמן, תחילת שבוע, שישי שבת. יש פה קבוצה רצינית של אברכים שיושבים ולומדים וחוזרים. זה הופך את זה ברוך השם למקום תורה, לבית היוצר, לש"ס איתן. לומדים מסכתות, לומדים את הש"ס בעזרת השם. וזה ההצלחה הגדולה של הכל. Kimmen in Boston Schiel noch mitu ist ein MSR Oilem Abbe. וזה in geleitet sitzen lernen, sie Geschmack, gut Geschmack. מה זה בן תורה אמיתי? מי שרוצה לראות מה זה עמל התורה אמיתי, מי שרוצה לשמוע את הניגון האמיתי של אביי ורבא, מי שרוצה לראות מה זה סמל של בן תורה, יבוא לכולל בוסטון. פשוט אי אפשר להתנתק, ואני מבחוץ. מה זה בפנים מי שנמצא מה הוא חווה. אני בחוץ רק שומע ורואה את הקולות והברקים, אני נקסם כולי, מי שנמצא בפנים, מה הוא מרגיש, מה הוא חווה.